שלום לכולם, שלום לימור. שלום חגי. אנחנו רוצים לדבר היום על משהו שאין אדם שלא נתקל בו, וזה אותם מקומות שבהם מישהו בסביבה שלנו מעצבן אותנו. וואי, כן, אנשים יכולים להטריף אותנו. מכירה את זה? מכירה את זה, כן. אוקיי, אז השאלה היא הגדולה, איך אנחנו יכולים להתמודד עם זה? האם זה שאשתי מעצבנת אותי, לא רואה אותנו עכשיו, כן. האם זה משהו שאני חייב להסכים איתו? להשלים איתו? זהו זה, ככה זה? או שיש לי איזושהי פתח, אלו שהם פתחים להתמודד עם זה? אז יש לי תשובה קצת בעייתית. אני לא יודעת, אתה בטוח שאתה מוכן לקבל אותה? אני איתך פה היום, מה אני אעשה? התשובה היא שהעולם שלנו, התשובה שלי, ושל עוד כמה אנשים ככה, שהעולם שלנו נבנה מבפנים החוצה. ובעצם כל העולם שלנו הוא השתקפות של מה שקורה אצלנו בתוך המים, בתוך התודעה. זאת אומרת, אם יש פה מישהו בחוץ שמעצבן אותי, יש בדיוק את אותו דבר אצלי. זאת אומרת, אם למשל פעם דיברתי עם מישהי וסיפרתי לה את העניין הזה, שכל מי שמעצבן אותנו בחוץ, יש בנו את אותה תכונה, אנחנו לא אוהבים אותה, ואנחנו בוחרים להתעצבן על מישהו שיש לו אותה באופן מוחשי, בלי שאנחנו שמים לב שיש בנו. והיא אמרה לי, מה פתאום? זה לא יכול להיות. כי אני למשל שונאת שמאחרים לי. היא אומרת לי, אני לא מסוגלת שמאחרים לי. ואני אישית לא מאחרת בכלל לאף אחד, אף פעם. אמרתי לה, ומה בזה מעצבן אותך? מה מעצבן אותך שמאחרים לך? היא אמרה שמזלזלים בי, שמזלזלים בזמן שלי ושמזלזלים אמרתי לה, זה כנראה מה שאת רוצה לאחרים. אולי לא בזמן, אבל זה דברים אחרים. בדיוק. זאת אומרת, התכונה הזאת של לזלזל באנשים אחרים, אצלך היא מתבטאת בדברים אחרים, אבל כשזה בא לידי ביטוי אצל אנשים חיצוניים לך, בכל מיני פעולות, כמו למשל גם לאחר לך, זה מטריף אותך. אז מה שאת אומרת למעשה לימור, זה שאם משהו בסביבה שלי מעצבן אותי, בוא נסתכל לעצמי כמו שאומרים בלבן שבעיניים. כן. ואני אחפש איפה אני עושה אותו דבר לאחרים. בדיוק. אני אתן לך עוד דוגמה. לא תמיד זה לאחרים, אני אתן לך עוד דוגמה. פעם אחת מנהל אמר לי, אני לא יכול לסבול את המזכירה שלי. כל פעם שאני נכנס, היא רוטנת, אף פעם לא טוב לה, היא תמיד זועפת, תמיד יש לה ביקורת, תמיד היא חסרת שביעות רצון. אז אני אומרת לו, אוקיי, איפה אתה עושה את זה למישהו אחר? אז הוא אומר לי, אחרי ככה הרבה זמן שהתחרבשנו עם זה, אני לא עושה את זה לאף אחד אחר, אבל את יודעת מה? אני עושה את זה לעצמי. אני ביקורתי ואני חמור עם עצמי, ואני כל הזמן חסר שביעות רצון לזה, ומה שהיא עושה, אני עושה לעצמי. וזה בדיוק אותו דבר. זה ההשתקפות של איזושהי תכונה בנו, שאנחנו לא אוהבים, שמוצאת ביטוי במציאות שלנו, וזה מוציא אותנו מהכלים. ויש לנו את התכונה הזאת, שזה אף פעם לא אנחנו, זה תמיד מישהו אחר. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים להתבונן על עצמנו. אנחנו יודעים מאוד להתבונן על אחרים, אנחנו יכולים להגיד למה הוא מעצבן אותי והיא וכן הלאה. הדבשת של למה לא רואה את הדבשת של עצמו? אנחנו אף פעם לא מסתכלים על עצמנו, והתשובות הן תמיד אצלנו. תמיד. זאת אומרת, שימו לב, כאשר אני מצביע על מישהו, יש 3 אצבעות שמופנות אליי. לכן, בכל מקום שאתם אומרים, הוא מעצבן אותי, ישר תחשבו עליכם ותשאלו, מה קורה בי? אוקיי? אגב, יכול להיות ששנינו מכירים את שמעון, ושמעון אותי מאוד מעצבן, ואותך הוא בכלל לא מעצבן. לא מבינה מה מעצבן בו, הוא כזה נחמד. אז זה לא שמעון שמעצבן, אלא זה אנחנו, כל אחד מאיתנו, בגישה ובתפיסה שלו. זאת אומרת, אני בגישה ששמעון מעצבן אותי, ואת בגישה שלו, שהוא לא מעצבן אותה, כי זה קשור בנו, זה לא קשור בשמעון. נכון. זאת אומרת, העצה שלי במקרה כזה, הטיפ, זה כל פעם שיש לכם טענה או מישהו או משהו בסביבה שלכם אליכם, כלפיכם, זה לא חשוב אם זה מעצבן, מתסכל וכן הלאה, תשאלו את עצמכם, ומה החלק שלי בזה? ותחפשו אצלכם את הסיבה ואת הגורם. אני אוהבת לדבר על אנשים במובן שכאילו אתה הולך בשוק, אוקיי? אתה עובר מדוכן לדוכן, אתה מסתכל מה יש לו, ואיפה שמעניין אותך, אתה נכנס לחנות ואתה עושה איזשהו give and take. אתה נותן משהו ולוקח משהו, ואצל אנשים זה אותו דבר. זאת אומרת, אם אני נכנסת, נגיד, לאותה חנות בשוק,
ואני לא מוצאת משהו שחיפשתי. נגיד אני נכנסת לחנות בגדים ואין שם עגבניות. אני לא באה לבעל החנות ואני אומרת לו, למה אין לך עגבניות? אני לא מבינה, אני באתי עד הנה, עד השוק ואין לך עגבניות. לא, אני מסתכלת, אני רואה, יש פה בגדים, זה לא מה שאני מחפשת, אני ממשיכה הלאה. אבל אצל אנשים יש לנו איזושהי התעקשות להשיג בכל זאת משהו שאין. נגיד מישהו שמאחר, אתה תצפה ממנו כל פעם מחדש, ותתעצבן כל פעם מחדש שהוא איחר לך, במקום להבין שבחנות הזאת, בדוכן הזה, זה המרכולת שהוא מציע. הוא מציע בין השאר, בין כל הדברים הטובים שלו, גם איחורים, וזה אין מה לעשות, זה חלק מעניין, זה הבן אדם. את מדברת על מקום של קבלה של המציאות. נכון. אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות זה לשנות את כל העולם כולו מסביבנו פרט לעצמנו. הוא לא בסדר, ולמה הוא ככה, וכן הלאה וכן הלאה. יש אמרה מאוד יפה שאומרת, אלוהים, תן לי את החוכמה. לא. אלוהים, תן לי את השלווה לקבל את הדברים שאני לא יכול לשנות, את האומץ לשנות את הדברים שאני יכול לשנות, ואת החוכמה להבדיל ביניהם. אנחנו נופלים במקום של השלווה לקבל את הדברים שאני לא יכול לשנות. אני לא יכול לשנות את האחרים. נכון. בוא נקבל את זה. ואחד האתגרים בכל מערכת יחסים, בעסק, בזוגיות, זה לקבל את הצד השני. עם הדברים הנפלאים שלו, וזה בדרך כלל לא בעיה, אבל גם עם הדברים הפחות טובים. כן, תמיד אנחנו מרגישים כאילו אנחנו זה קו גריניץ', שככה זה ההתנהגות הנורמלית, וכולם צריכים להתיישר להתנהגות שלנו, ויכול להיות שבעצם אנחנו צריכים להתיישר לקו גריניץ' של מישהו אחר. זה עוד טעות, שאנחנו רואים את עצמנו כמרכז של העולם. כל אחד מאיתנו רואה את העולם כאילו שהוא נבנה בשבילו ומסביבו. אף אחד לא יגיד את זה בצורה מודעת, אבל זאת הגישה ההתנהגותית שלנו. הם אומרים, אם כולם בעולם היו כמוני, היה לנו עולם נפלא. נכון, נכון. אז זהו, אנחנו לא המרכז של העולם, אנחנו המרכז של עצמנו. וכל אחד הוא המרכז שלו. זאת אומרת, החבר שלי לעבודה, הקולגה שלי, הלקוח שלי, הספק שלי, אשתי, הם המרכז של העולם שלהם. בואו נכיר בזה. שזה מוביל אותי לעוד משהו, שבו אנחנו חושבים שאנשים עושים לנו דברים, והרבה פעמים אנחנו חושבים שזה במכוון אפילו. וזאת בעצם, שוב, אני מחזיר את הכדור אלינו, זאת נקודה רגישה שלנו. אותה מישהי שדיברת עליה קודם, שאמרה שמזלזלים בי, יש לה נקודה רגישה סביב העניין הזה של זלזול, או המניע שנפגע אצלה זה מניע הכבוד. נכון. מאוד מאוד חשוב לה הכבוד. אם לי למשל הכבוד בכלל לא חשוב, אז אם מישהו יעשה משהו לשנינו, אותו דבר, היא תגיד מזלזלים בי, ולי זה לא יזיז בכלל. או שזה יזיז לך בכלל בסיבה אחרת לגמרי. בהחלט. אז אחד המקומות שבהם אנחנו מתעצבנים, זה נובע מנקודות רגישות שלנו. מאוד חשוב שכל אחד מאיתנו יזהה את הנקודות הרגישות שלו ויכיר אותה. מי שאומר מזלזלים בי, שיבין שזה לא הוא מזלזל בי, אלא זה אני תופס כל התנהגות, או הרבה מההתנהגות מסביבי, כזלזול. אותו דבר יש את המקום של אני לא מספיק טוב. יש פרופסורים באוניברסיטה, שכבר הגיעו כל כך רחוק וכל כך גבוה, והם עדיין חושבים שהם לא מספיק טובים. וזה משהו שמוריד אותם ופוגע בהם רגשי. וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו לא נמנה פה את כל הנקודות הרגישות, אבל הנקודה ברורה, זהו את הנקודות הרגישות שלכם, תבינו שזה לא הסביבה שלכם עושה לכם אותם, אלא זה הנקודות שלכם, ותעבדו על לשנות אותם. ברגע שתהיו מודעים אליהם, זה כבר חצי מהעבודה. נכון. תודה רבה לימור. תודה לך, חגי. ותודה לכם. ביי ביי.